והוא נקרא תמורות, קוראים לו תמורות. יש לנו כאן 3 כלי רכב שעומדים בשורה, כאשר הטרקטור עומד ראשון, המכונית האדומה שנייה והכחולה עומדת שלישית. מי עבד איתי על תמורות? שי, בוא שנייה. תסביר בבקשה לילדים מה זה תמורה ותראה לנו תמורה אחרת. תסביר בבקשה לילדים. תסביר את הנושא בקול, כן. זה בתמורות שמחליפים ואין אותו דבר. תראה לנו דוגמה לתמורה אחרת. אוקיי, מה הסדר עכשיו? אדום, כחול ירוק. יפה. יש עוד תמורות? כן. כמה תמורות יש? זה אפשר לעשות ככה. 6. אפשר לעשות ככה. למשל... רוני, שנייה, עכשיו שאני מדבר עם שי. כמה תמורות יש, שי? כן. יפה, זו תמורה נוספת. מצוין. ויש עוד תמורה? שהאדום יכול, שהכחול יכול להיות ראשון והאדום יכול להיות... נכון. לא שהכחול יכול להיות אחרון. בסדר, הסברת את זה יפה. עוד 3. יפה, אתה יכול לשבת, תודה. מגיע לשם מחיאות כפיים שהציג את הנושא, כל הכבוד. יש בסך הכל 6 תמורות, אני אראה לכם. תמורה זה סידור של המכוניות בסדר. יכול להיות ירוק, כחול ראשון, ירוק שני ואדום שלישי. יכול להיות שאני אחליף ביניהם את הסדר, אז זו תמורה שנייה. יכול להיות שהאדום יהיה ראשון, וככה יהיה הסדר. אני יכול להחליף ביניהם, ויכול להיות, זה רביעית, יכול להיות שהטרקטור ראשון, רגע, ככה וככה. בסך הכל יש 6 תמורות. זה גם יכול להיות שהכחול ראשון, האדום ראשון, והכחול אחרון, והכחול באמצע, והשני. אמרת כבר שהכחול באמצע. נכון. אני רוצה להזמין 3 ילדים. בואי, עמית, שחר, בואי. כן? בוא נראה. אתה רוצה לבוא? אני רוצה. אז עמדו עכשיו בשורה. עמית, שחר ועידו. עמית, שחר ועידו, תראו את הסדר שלהם. עמית עומדת ראשונה בצד ימין, שחר באמצע ועידו בצד שמאל. ועכשיו אני מבקש מהם להתחלף בסדר שיהיו בתמורה אחרת. בבקשה, תסתדרו אחרת. הנה, עכשיו שחר, לא משנה, יכולים לעמוד, זה גם תמורה אחרת. תעמדי פה אחורה, אל תתקדמו, לפה אחורה. עכשיו השתנה הסדר, זו תמורה חדשה. שחר, עידו ועמית. בואו תנסו להסתדר בסדר אחר שלא היה. גם הסדר הזה לא היה. עידו, עמית ושחר לא היו. בסדר הזה תסתדרו עוד פעם. היה. זה היה בהתחלה. תנסו סדר אחר. זה היה. אתם רוצים אפשר שעמית ושחר יהיו ביחד ועידו. תתחלפו שניכם. הנה, תצטרפו שניכם. יפה, הנה, הסדר הזה לא היה. נכון? הוא היה. היה? היה. לא היה שעידו באמצע. עידו באמצע. היה. יפה, תודה. הנה, זה סדר חדש. יפה. אז תודה לכם, מחיאות כפיים. ראיתם את התמורות. אני רוצה, יעל, ברשותך, לסיום השנה, לספר לכם סיפור קצר, 5 דקות, ואני מאוד סקרן לשמוע את דעתכם על הסיפור הזה. הסיפור הזה בעצם קשור באופן יפה בסיפור שיעל סיפרה לפני מספר חודשים. יעל סיפרה לנו סיפור על התפוח שהיה בתוכו. מה היה בתוך התפוח? משומש. מחומש.
זוכרים את הציור הזה? כן. שעבדתי איתכם? לא. איך קוראים לציור הזה? מחומש. נסיכה מושלמת. יפה. עכשיו, זוכרים מה קורה אם אנחנו מעבירים לתוך המחומש את כל הקווים האלה, מה אנחנו בעצם מקבלים? מגן דוד. זה לא מגן דוד, זה כוכב מחומש שנמצא בתוך התפוח. בכל תפוח בתוך המחומש, לא תפוח. יש את המחומש. ומה יש לנו כאן בפנים קטן? איזה צורה? מחומש קטן יותר. זוכרים את הסיפור על הנסיכה המושלמת? כן. שבתוך המחומש היה מחומש קטן יותר? כן. אז עכשיו תקשיבו לסיפור הבא. קטן יותר. הסיפור על הנסיכה המושלמת, אני המצאתי. עכשיו תקשיבו לסיפור אחר שלא אני המצאתי, סיפור אמיתי, שקרה לפני אלפי שנים, לפני יותר מ2000 שנה. יותר מ-100? 2000 שנה. חי ביוון בן אדם מאוד מאוד מיוחד שקראו לו פיתגורס. מי רוצה להגיד פיתגורס? פיתגורס, ילדים, היה מאוד מאוד חכם. היה לו הרבה שכל. לפיתגורס, יעל, היו תלמידים. היו הרבה תלמידים שלמדו ושתו בצמא את התורה של פיתגורס. ופיתגורס האמין שהכל זה מספרים. את כל העולם אפשר להבין באמצעות מספרים. לפיתגורס היה תלמיד מאוד מיוחד שקראו לו, אתם יודעים איך? היפסוס. תגידו היפסוס. וקראו לו היפסוס ממטפונטו, כי הוא נולד במטפונטו. למה לא במטפונטו? עכשיו, היפסוס היה תלמיד אהוב של פיתגורס, הערה מיותרת. מחומש. והוא הסתכל על המחומש. הוא הסתכל על המחומש שאנחנו כל כך אוהבים, וצייר את כל הקווים האלה, וראה את הכוכב שבפנים, והוא ראה גם את המחומש שבפנים. והוא חשב על זה בלילה, והוא חשב על זה ביום, והוא חשב על זה עוד יום ועוד לילה, ואחרי מספר ימים, פתאום הוא הבין משהו מאוד מאוד חשוב, הוא הבין שפיתגורס טעה. שהמורה הדגול שלו לא צודק שאמר שהכל מספר. יש טעות בתורה של המורה, ויש דברים שאי אפשר לבטא אותם ממספרים. אתם מאוד אוהבים מספרים, אבל היפסוס לפני 2500 שנה גילה טעות אצל המורה. והוא ניגש למורה שלו, והוא אמר, פיתגורס. אז פיתגורס אמר לו, מה היפסוס? אני רוצה להגיד לך משהו. מה? חשבתי הרבה על מה שלימדת אותנו, שהכל מספר. הסתכלתי במחומש, וראיתי שיש לך טעות. לא הכל זה מספר. מה? אמר פיתגורס, מצאת אצלי טעות? איך זה יכול להיות? אז הוא אמר, אני אראה לך. למחרת הם קבעו פגישה, ישבו על דף ועיפרון, והיפסוס צרטט לפיתגורס את הציור הזה בדיוק את הציור הזה, ואמר לו, פיתגורס, מורי האהוב, היחס שבין הקו הזה לקו הזה, אי אפשר לבטא אותו באמצעות מספרים. למה? ואז הוא התחיל להסביר לו, אני לא אסביר לכם את זה עכשיו. ואחרי כמה דקות, פיתגורס הבין שהוא טעה. תלמידו, האהוב היפסוס, גילה טעות אצלו. ומה אתם חושבים שפיתגורס עשה להיפסוס? אתם חושבים שהוא חיבק אותו? לא. אתם חושבים שהוא נשק אותו? לא. אתם חושבים שהוא נתן לו תפיחה על השכם? לא. מה אתם חושבים שהוא עשה לתלמיד שגילה שהוא טעה? יש למישהו רעיון? זו אפשרות מאוד מעניינת, איתמר, שפיתגורס יגיד, היפסוס יותר חכם ממני, הוא יהיה עכשיו המורה של הקבוצה. רעיון יפה, כל הכבוד, בוא תן כפה. יפה, בוא חמוד, בוא. אני אבוא בלתמר. בוא, רגע, לא, הזמנתי את איתמר, בוא אליי. הרעיון שלך מדליק, בוא. איתמר הציע רעיון מדליק, הוא בא ואומר,
אם, בוא אליי חמוד, בוא. הוא אומר, איתמר אומר, אם היפסוס מצא טעות אצל פיתגורס, אז היפסוס יותר טוב מפיתגורס, והוא יהיה המורה. נכון שזה רעיון טוב? מגיע לו מחיאות כפיים על הרעיון. כן, שי, מה הרעיון שלך? מה הוא נתן לו? ציון. זה גם רעיון טוב, ייתן לו ציון גבוה, אבל מה? הוא ייתן לו ציון גבוה אם הוא מצא אצלו טעות? זה רעיון טוב, חבל שזה לא קרה. כן. כשהוא יהיה זקן אז הוא יחליף אותו. זה רעיון מצוין. מה את אומרת? מה פיתגורס עושה להיפסוס? הוא אמר לו כל הכבוד. אמר לו כל הכבוד. כן, מה אתה אומר עידו? אולי כן. ילדים, אתם הצעתם רעיונות מצוינים. כן. שאולי הוא תיקן אותו בטעות מאוד גדולה, אז הוא כאילו לא יהיה בבית ספר, כאילו זה היה כל השיעור. נכון. אז עוד פעם, מה הוא עשה לו? מה הוא עשה? כאילו, זה היה טעות, אז אם המורה טועה, אז הוא יכול כאילו ללכת. מי יכול ללכת? המורה? לא, כן. היפסוס? כן, הוא יודע מה דברים. הוא משחרר אותו מהלימודים. כן, מה? יפה, כן. אולי לא. אהב אותו. ילדים, כן. מי ביקש ממי סליחה? פיתגורס? כי הוא טעה. ילדים, אני חייב להגיד לכם מכל הלב, כן, מה? אז מה הוא עשה? אתם רוצים לדעת? כן. נו, מה את אומרת? אם הוא עשה טעות, אז הוא יכול קודם ללמד אותו. נכון. כן. הוא יכול לעשות אותו עוד מורה. חמודים, כל הרעיונות שאתם הצעתם זה רעיונות נפלאים, כן. אולי ילדים שואלים לכיתה א' ולא יודעים חשבון, אולי במקום המורה שיהיה, הוא ילמד אותה. הוא יהיה העוזר של המורה. אז חמודים, כל הרעיונות שאתם הצעתם הם רעיונות נפלאים. הוא ילמד, אבל מה באמת? אבל שי שואל מה באמת קרה. אתם רוצים לדעת מה קרה באמת? כל מה שאתם אמרתם, כל מה שאתם אמרתם, שזה דברים נפלאים וחכמים, לצערי, לא קרו. קרה משהו אחר. אתם רוצים לדעת מה קרה? באמת? מעניין אתכם? לפי דעתי, פיתגורס היה צריך לעשות בדיוק את מה שאתם אמרתם. הוא היה צריך להפוך אותו למורה, הוא היה צריך לתת לו ציון גבוה, הוא היה צריך לשחרר אותו בלימודים, אבל לצערי, ואני אומר את זה בצער, לא ככה פיתגורס עשה. פיתגורס מאוד לא אהב שהיפסוס מצא טעות אצלו, והוא גירש אותו. אצלי. את היפסוס. למה? אני גם לא יודע. מה, היפסוס זה המורה? אני גם חושב שהיפסוס... מה? שמה? בטח, אולי זה ירגיז אותו נורא שהוא יותר חכם ממנו, והוא יהיה צריך להיות יותר חכם. פיתגורס כעס שהיפסוס יותר חכם ממנו, ובמקום להפוך אותו למורה, היפסוס זה המורה. היפסוס זה המורה שלנו, כי אנחנו למדנו מהיפסוס את האמת. חמודים, אני רוצה... ילדים חמודים. במילים האלה, בהבנה העמוקה שלכם לגבי האמת, ואיך פיתגורס היה צריך לנהוג, ואיך הוא לא נהג, תרשו לי לסיים מבחינתי את שנת הלימודים איתכם. היה לי כיף לעבוד איתכם. המחברות שלכם, קחו אותם. היום אתה מחלק? ואני נפרד מכם עכשיו. אתם רוצים להמשיך לעבוד איתי? מי ממשיך בשנה הבאה בגן? שירים יד. יפה. אתם רוצים שאני אמשיך לעבוד איתכם? כן! אז יכול להיות, אני גם רוצה, אני מקווה שזה יסתייע.
אתה נשאר בגן. אני לא נשאר בגן פה. אתה עובר גן? כן. לא, אתה לא עולה השנה לכיתה. אז תודה לכם.